בעזרת השם תראה כמה נקודות מפרשת השבוע, פרשת נוח. וכמו שקצת ראינו, בכל התורה כולה, 70 פנים לתורה, וארבעה רובדים שהם פשט, רמז, דרש, סוד. ונראה כמה נקודות קצת יותר בפנימיות, קצת בהסתכלות יותר פנימית. כתוב שבשעה שנוח רצה לבדוק האם יש מים בארץ, ואם אפשר לצאת מהטבע או עדיין אי אפשר לצאת מהטבע, אז הוא שילח את היונה שתבדוק הקלו המים מעל פני האדמה, לראות עדיין אם יש מים. אבל בפסוק לפני זה כתוב, היונה לא הייתה השליח הראשון. כתוב, וישלח את העורב, ויצא יצא ושוב עד יבוש את המים, עד יבוש את המים מעל הארץ. ומיד אחרי זה כתוב, וישלח את היונה מאיתו לראות הקלו המים מעל פני האדמה. אז ידוע שכשלומדים חומש צריך לשים לב ולדייק בכל מילה. כל מילה כידוע זה היא מאוד מדויקת. אז מה הסיבה שנוח שלח את היונה? כתוב במפורש. מה כתוב? לראות הקלו המים, האם הארץ התייבשה או לא. אבל בשעה שנוח שילח את העורב, לא כתוב למעשה את הסיבה. התורה לא אומרת לנו למה הוא שילח את העורב. מה כתוב? וישלח את העורב, ויצא יצא ושוב. אבל לא כתוב שהוא שלח אותו לראות הקלו המים. אצל היונה כתוב, אבל אצל העורב לא כתוב. מזה שהתורה לא כתבה את זה, זה בא ללמד אותנו משהו. לכן, יש מחלוקת. מחלוקת במפרשים, באמת מה הסיבה שהוא שילח את העורב. ואומר, אחד מהמפרשים, שמפרשים את זה קצת יותר בפנימיות ובעומק הדבר, שנקרא רבי שמשון מאוסטרופלי, והוא כתב ספר שנקרא דן ידין, ואומר בספר דן ידין, הוא אומר, את העורב הוא באמת לא שלח בשביל לראות הקלו המים. אלא למה הוא שילח אותו? אם כך, למה הוא שילח אותו? הוא שילח אותו כדי לגרש אותו מהטבע. נוח רצה לגרש את העורב מן הטבע. שואל רבי שמשון מאוסטרופלי, מה קרה לנוח, מה יש לו נגד העורב? הוא שונא את העורבים, מה קרה לו עם העורב? ויש בזה כמה וכמה שאלות על הדבר הזה. אומר רבי שמשון מאוסטרופלי, יש בזה סוד מאוד עמוק בדבר הזה. זה יש, הוא כותב את הספר שלו כפירוש על ספר אחר שנקרא ספר הקרניים, שזה ספר שכולו סודות מאוד גדולים מהספר הזה, ואז הוא כותב, רבי שמשון מאוסטרופלי כותב פה סיבה מאוד מאוד עמוקה מדוע נוח שילח את העורב. אומר, ידוע שכל דבר בעולם שלנו, כל מציאות בעולם שלנו, יש לה שורש ברוחניות, רמז ושורש ברוחניות. אומר, גם לכל חיה יש איזה רמז ושורש ברוחניות. אומר, השורש של העורב זה קליפת עשיו, קליפת אדום. ונוח, שהיה נביא, ידע את השורש של כל החיות. ואז כוונתו של נוח הייתה, אומר רבי שמשון מאוסטרופלי, כשהוא גירש את העורב מהטבעה, הכוונה שלו הייתה להחליש לכל הדורות את הכוח של קליפת עשיו. לכן הוא גירש אותו מהטבעה. ורמז לדבר, הוא מביא את הרמז הזה, רואה שכתוב בגמרא במסכת בבא קמא, משפט שמאוד ידוע, הרבה פעמים משתמשים בו ולא יודעים שהמקור שלו זה גמרא. לא לחינם בא הזרזיר אצל העורב. מי זה הזרזיר והעורב הזה, שהזרזיר הזה בא אל העורב? אומר רבי שמשון מאוסטרופל, שהזרזיר זה קליפת ישמעאל, והעורב זה קליפת אדום. וכל זה, מה שהגמרא אומרת, לא לחינם בא הזרזיר אצל העורב, זה לפני הגאולה שהתאחדו כוחות ישמעאל עם עשיו, לא לחינם הם באים, אלא למה הוא בא, למה ישמעאל ועשיו מתאחדים כדי לבוא עלינו. ועכשיו אנחנו רואים את זה. עכשיו אנחנו רואים ארצות הברית, איראן, על זה הגמרא אומרת, לא לחינם בא הזרזיר אצל העורב. אז הוא אומר שנוח ראה את השורש של העורב, ולכן הוא שילח אותו מהטבעה כדי להחליש אותו. המדרש אומר דבר שכולם מתקשים בו. כולם מתקשים במה שהמדרש אומר. אומר שעה שהוא גירש את העורב, העורב רצה לחזור לתיבה. נוח לא נתן לו להיכנס.
מה אמר לו העורב? אתה יודע למה אתה לא נותן לי להיכנס? כשאתה רוצה לבוא על בת זוגתי. אז כולם שואלים, ומה נוח אמר לו? נוח אמר לו, שוטה שכמותך. הקדוש ברוך הוא אסר לנו את הנשים שלנו, אז אני עוד רוצה את האישה שלך? מישהו פה מבין בכלל מה מדובר פה? שיבוא העורב, יגיד לנוח, שהעורב יחשוד בנוח שהוא רוצה לבוא על בת זוגתו, איפה שאמרנו כזה דבר? זה אפילו בדמיון הכי מוזר בעולם, זה לא יכול להיות כזה דבר. איזה מין חשד זה? אלא מה עומק הדבר? לפי רבי שמשון מאוסטפלי, שהעורב זה קליפת עשיו וקליפת שדיו, זה הסמך מם בעצמו. אז מי זה הבת זוג של הסמך מם? למד יוד, למד יוד תף. מה אומר הסמך מם לנוח? אומר לו, אתה רוצה לקחת את בת זוגתי, אתה רוצה להתחבר עם הקליפה שנקראת למד יוד, למד יוד תף. וזה הרצון שלך, לכן אתה מגרש אותי. אז על כל פנים הוא אומר שהעורב זה קליפת עשיו, ונוח כיוון לכל הדורות להחליש את הקליפה הזאת. מוסיף על זה המגלה המכות דבר נורא מאוד. אומר המגלה המכות, היום בדורות שלנו, זה לא רק בדורות שלנו, בכלל ב-2000 שנה האחרונים, עיקר קליפת עשיו, אדום, איפה היא מתגלית בעולם? כי הכוח של התאומה יכול להתפשט בכל מיני מקומות. זה יכול להתפשט בכל מיני בחינות. היום, איפה עיקר ההתלבשות של קליפת אדום ועשיו? ידוע שעיקר ההתלבשות זה בנצרות. הנצרות זה עיקר קליפת אדום. קליפת עשיו, העיקר זה בנצרות. אומר המגלה המוכות, לכן, וישלח את העורב גימטריה, ישו הנוצרי. לרמוז לנו כבר על האיש ההוא, כבר על הקליפה הזאת, ונוח ראה בנבואה ורוח הקודש את כל הכוח שלה, שמתבטא בעורב, ובזה שהוא שלח אותו מהתיבה, בזה שהוא שלח, התיבה היה מקום של קדושה. ברגע שהוא גירש אותו מהמקום של הקדושה, הוא החליש את הכוח של העורב. לכן, מה עשה העורב? עד שזה לקח זמן, עד שנוח יצא מן התיבה, מאז שהוא שלח אותו, עד שהוא יצא מהתיבה, זה היה 3 חודשים. נוח יצא בחודש חשבן מהתיבה, הוא שילח את העורב ביוד באלול. ביוד באלול, זה היה שילוח העורב. אז כל 3 חודשים האלה, העורב כבר לא היה בתיבה, לכן נחלש כוחו לכל הדורות של קליפת הנצרות. מה הוא עשה במשך כל הזמן הזה? אז כתוב, היצא ושוב, הלך, נוח גירש אותו והוא חזר, זה הפירוש של רבי שמשון מאוסטפלי. אבל יש מדרש נעלם, שהמדרש זה מדרש חז"ל, והמדרש אומר בכלל דבר אחר לגמרי. הוא אומר, מי זה העורב? וישלח את העורב, מי זה העורב? העורב, אומר המדרש, זהו דוד המלך. שעליו נאמר, וקולך ערב לי. הקדוש ברוך הוא אומר לו, העורב, מלשון ערב, שהקדוש ברוך הוא אומר לי, דוד המלך, הקול שלך ערב לי, במה ערב לי? בכל התפילות, השירות, התשבחות, שדוד המלך היה משבח את הקדוש ברוך הוא, אז זה מרמז שקולו ערב, וזהו העורב. לכאורה, שואלים המפרשים על המדרש, חוץ מזה שזה קולו ערב, איזה רמז יש לנו שזה דוד המלך? מסבירים המפרשים על המדרש, שהרי נוח כל הזמן גירש את העורב, לא נתן לו להיכנס. אומרים דבר נפלא מאוד. אומרים, דוד המלך כל ימי חייו, איך הקדוש ברוך הוא ידיג אותו? מה הייתה ההנהגה כלפיו? דוד המלך כל ימי חייו היו מגרשים אותו. היו מגרשים אותו מהקדושה. דוד המלך היה צועק לשם ובוכה, והיה מבקש מהקדוש ברוך הוא, תקרב אותי אליך. היה מקרב אותו, היה נותן לו רוח הקודש, היה ככה כמה ימים בגדלות מוחין, ואחר כך היה זורק אותו לצד השני של כדור הארץ. כל ימי חייו של דוד המלך זה יצא ושוב, כמו שכתוב אצל העורב. לכן אפילו בגיל מאוד מבוגר, שהיה בגיל 67, זה היה 3 שנים לפני פטירתו, היה אז מרד אבשלום. אז היה צריך לברוח מהבית, לברוח ונפל, ועבר עליו כל מה שעבר עליו. אז לכן אומר המדרש שהעורב מרמז על דוד המלך. עכשיו צריך קצת להבין קצת יותר בעומק הדבר. מצד אחד מפרשים שהעורב זה קליפת עשיו. מצד שני מפרשים שהעורב זה דוד המלך. איזה קשר יש בין הדברים? אז אפשר לתרץ, אפשר להסביר. התורה, 70 פנים לתורה. אפשר לפרש פירושים שלגמרי רחוקים זה מזה, והכל אמת. למה? כי התורה זה חוכמה אלוקית. הקדוש ברוך הוא יכול להכניס הרבה פירושים בתוך פסוק אחד, או בתוך מהלך אחד. זה דרך אחד להסביר את זה.
אז אומר, אבל אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, וזה כתוב הרבה בספרים היסוד הזה, ובאמת זה לא כך, אלא יש בשני הפירושים האלה יש קשר גדול מאוד. קליפת עשיו זה כוח הטומאה הכי גדול שיש. מי עומד כנגד זה ונלחם כנגד זה? בחינה של דוד המלך. דוד המלך כל עניינו זה כנגד קליפת עשיו. לכן העורב מרמז מצד אחד על שורש הטומאה, אבל מצד שני הוא מרמז גם על שורש הקדושה. כי כנגד קליפת עשיו זה דוד המלך. דוד המלך וכל הצדיקים שהם בחינה דוד המלך. רמז לדבר שדוד הוא כנגד קליפת עשיו, כידוע שיש בתנך שני אדמונים, והיצא הראשון והנה הוא אדמוני, זה עשיו, וכששמואל הנביא כידוע ראה את דוד המלך, אז מה הוא פחד? הוא ראה אותו, הוא הבין שהוא הולך להיות המלך, הוא פחד, זה עשיו, אדמוני. הקדוש ברוך הוא אמר לו, משיחי בא ואתה יושב, קום על רגליך. ונכון שהוא אדמוני עם יפה עיניים. הוא מתקן את האדמוני. אתה לא יודע, זה מה ששמואל הנביא טעה. ששמואל הנביא טעה בזה. הוא חשב שהאדמוני של דוד, יש בו בחינת קלקול עשיו, הוא אמר לו לא. דוד המלך מתקן את האדמוני של עשיו. הוא התיקון של האדמוני של עשיו. עכשיו צריך קצת להבין מה זה הבחינה של עשיו ומה זה הבחינה של דוד, כיצד הם מתמודדים זה כנגד זה. עשיו ודוד. עשיו, יש, עשיו זה קומה שלמה. מכיוון שזה כוח גדול מאוד, יש קומה שלמה. מה הכוונה שאנחנו אומרים שזה קומה שלמה, למה אנחנו מתכוונים? מה כתוב בספרים, מה הכוונה? הכוונה שיש הרבה מאוד בחינות בתאומה הזאת. זה לא כוח אחד, זה לא דבר אחד. יש בזה כוחות שונים ומשונים בתוך הקליפה הזאת, וזה נקרא קומה שלמה. כמו שקומה יש לה גובה, הקומות העליונות והקומות התחתונות, כך גם אצל עשיו. יש כוחות תחתונים ויש כוחות עליונים, וכולם קשורים, כולם ביחד, זה תחת הכוח של עשיו, הכוח שנקרא תאומת עשיו. וכנגד זה דוד צריך לתקן את זה. אז בעזרת השם, במרב ימינו, משיח בן דוד יתקן את זה בשלמות. אז מה הכוחות של עשיו? הדבר הראשון נתחיל מלמטה למעלה, הכוחות התחתונים של עשיו, הכוחות הנמוכים של עשיו. עשיו אדמוני, כל אדמוני זה אש, זה גבורות. מה זה גבורות ואש? זה אש בוערת בתוך הלב. לכן עשיו בוער בתאוות העולם הזה. אבל עשיו, שהוא בוער בתאוות העולם הזה, מה הוא עושה עם זה? הוא שמח בזה. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תודה רבה שאתה נותן לי תאוות. והולך, הולך על התאוות שלו. הולך לקיים את התאוות שלו. כמו שאנחנו יודעים שעשיו היה, הולך אחרי התאוות שלו. אומרים חז"ל, גם דוד המלך, דוד המלך הוא גם אדמוני. אז גם אצל דוד המלך יש ניסיונות. וצריך לדעת שלדוד המלך היה יצרה מאוד מאוד גדול. היצרה של דוד המלך זה לא היצרה פשוט. כמו שכתוב לא, עוד הרבה לפני הסיפור של בת שבע, יש עוד, היו כבר עוד סיפורים, קודמים לסיפור של בת שבע, היה לדוד המלך. מדוע? כי לדוד המלך יש את היצר הרע כמו שיש לעשיו. אותה בחינה, אדמוני, אדמוני זה אש. אז איך זה שיא התאומה וזה שיא הקדושה? מה ההבדל ביניהם? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות דבר נפלא. כשדוד המלך היה מרגיש את היצר הרע תוקף אותו, עשיו הלך לקיים את התאוות שלו. מה דוד המלך הלך לעשות? הלך לשדה לצעוק לקדוש ברוך הוא, תציל אותי מהתאוות שלי. זה ההבדל. זה שיא הקדושה וזה שיא התאומה. זאת אומרת, באמת שמואל הנביא לא לחינם ראה שהם באים מאותו שורש. הם באים משורש של בירור התאוות. וזה שורש גבוה מאוד, השורש של בירור התאוות. כמו שאנחנו רואים את זה בדור שלנו. אבל כשאדם רואה שמתגברים עליו התאוות, אז מה הנקודה? לא צריך להיבהל מזה. אם מתגברים ניסיונות וקשיים על האדם, מאת השם יצא הדבר. ומי מוריד את הניסיונות על האדם? לא הקדוש ברוך הוא? עצם הניסיונות זה לא החסרון. החסרון זה, השאלה היא, מה עושים עם התאוות? אז זה הבחינה של עשיו, זה ללכת לתאוות. אדרבה, לקיים אותם. הבחינה של דוד המלך זה היה לקחת את כל התאוות, ללכת אל השדה, ללכת ליערות, למדבר, למדבר יהודה, ומשם לצעוק לקדוש ברוך הוא תציל אותי. לכן הוא זכה להיות נעים זמירות ישראל. הוא זכה להגיע למקום הכי גבוה בתפילה דוד המלך. למה? כי היה לו הרבה ניסיונות. כי את כל הניסיונות שלו הוא לקח כחומר דלק לתפילות ולצעקות לקדוש ברוך הוא ולא ללכת אחרי התאוות שלו. וזה התיקון הראשון של עשיו. התיקון הראשון של עשיו זה הבחינה של דוד המלך. לכן אומר רבי נתן בליקוטי הלכות
שאנחנו רואים שמתגברים עלינו ניסיונות וקשיים, בדור שלנו זה מאוד מיותר בכלל להגיד מה עובר על הדור שלנו. כל הדור שלנו כמעט משוגע מרוב השיגונות והניסיונות שעוברים על הדור שלנו. מה צריך לעשות כנגד זה? כנגד זה לדעת, זה שיש לך ניסיונות וקשיים, זה בכלל לא, אתה לא אשם בזה. פעם שמעתי מאחד הצדיקים שאמר, אדם לא אשם בניסיונות שיש לו, אדם יש לו מידות לא טובות או תאוות העולם הזה, אדם לא אשם בזה שיש לו את התאוות ואת המידות הרעות. הקדוש ברוך הוא נתן לו את זה, הוא לא אשם בזה. כל הנקודה היא מה אתה עושה עם התאוות ועם המידות הרעות שלך. לאדרבה, יש לך תאוות, משגעים אותך, יצר הרע משגע אותך, אתה לא נותן לך לישון בלילה, אז לך לשדה, תצעק לשם. אתה לא יכול ללכת לשדה, לך לבית כנסת, לך לרחובות, תצעק לקדוש ברוך הוא שיציל אותך. וזה התיקון של משיח בן דוד. התיקון של משיח בן דוד זה להעלות את כל מה שעובר עלינו, כל הניסיונות, כל הקשיים, להתחברות עם הקדוש ברוך הוא. לכן אומר דוד המלך בתהילים, כבהמות הייתי עמך. מהנפש הבהמית שלי, שזה התאוות והשיגונות של העולם הזה, משם הייתי עמך. אני התחברתי איתך דווקא מתוך הנפש הבהמית. אומר בעל התניא, שאדם זוכה לזכך את הנפש הבהמית, דיינו, להפוך את כל זה, את כל הנפש הבהמית, שזה הרצונות של העולם הזה, להפוך את זה לתפילות, זה חיבור יותר גבוה ממה שאדם יכול להשיג מצד הנשמה האלוקית. הנשמה האלוקית רוצה את הקדוש ברוך הוא ממילא. הנשמה האלוקית זה ברוך השם, זה הרצונות שלנו לתורה, לתפילה, להתבודדות, להסתכל לקברי צדיקים, כל זה נקרא הנשמה האלוקית. הנפש הבהמית רוצה את העולם הזה. אומר בעל התניא, סוד מאוד גדול, אומר בעל התניא, אם האדם עובר עליו משברים וגלים, כל משבריך וגליך עליי עברו, שזה מי המבול, מי נוח, מי המבול של תאוות העולם הזה, אם הוא זוכה ללכת ולקחת את כל זה לתפילה ולצעקה לקדוש ברוך הוא, אומר חידוש מאוד גדול. אומר בעל התניא, אדם יכול להגיע לחיבור עם הקדוש ברוך הוא יותר גבוה ממה שהוא יגיע מצד הנשמה האלוקית. מצד הנשמה האלוקית אנחנו רוצים את הקדוש ברוך הוא. מצד הנפש הבהמית אנחנו לא רוצים את הקדוש ברוך הוא. אם את זה נהפוך לטוב, זה יותר גבוה מנשמה האלוקית. ואומר בעל התניא, יתר על כן, הוא מוסיף ואומר, אומר, במקום נסתר מאוד, בשורש עליון מאוד, יש שורש לנשמה האלוקית. כי כל דבר אמרנו, וכל דבר בעולם הזה, זה אור רוחני שיורד מלמעלה. הרצונות שלנו לקדושה זה נשמה אלוקית. הרצונות שלנו לעולם הזה זה נפש בהמית. גם הנשמה האלוקית, גם הנפש הבהמית משתלשלים ממקום עליון. אומר בעל התניא, לעתיד לבוא, יתגלה לנו שהנפש הבהמית שורשה יותר גבוה מהנשמה האלוקית. זה חידוש גדול מאוד, מה שאומר בעל התניא. אבל על כל פנים, אם אנחנו זוכים להפוך את זה לתפילות, אז ההתחברות שלנו עם הקדוש ברוך הוא, אומר דוד המלך, כבהמות הייתי עמך. מהנפש הבהמית אני מתחבר איתך. זה בחינה אחת במלחמה בין קליפת עשיו לבין דוד המלך, בין משיח בן דוד. זה בחינה אחת. אבל יש, אמרנו, חלקים יותר גבוהים, יותר חכמים, יותר רוחניים של קליפת עשיו. קליפת עשיו, קצת הזכרנו את זה בעבר, אנחנו נזכיר את זה. הזוהר הקדוש אומר שהנחש בגן עדן התלבש בתוך עשיו. סמך מם זה השר של עשיו, והנחש של בגן עדן התלבש בו, ועליו כתוב, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. לכן, בדרך כלל, צאצאי עשיו הם אנשים חכמים. בדרך כלל הם אנשים חכמים. אבל באיזה בחינה הם חכמים? חכמים הם על הערה. זה לא דברים, הם לא אנשים טיפשים, אלא יש להם חוכמה מאוד גדולה. השורש של החוכמה, שזה נקרא השורש של קליפת עשיו, בבחינת הנחש, מה השורש? שמשם הוא ממשיך את כל הניסיונות, כל הקשיים של עם ישראל, הוא ממשיך את זה מהנקודה הזאת. את השורש שלו אנחנו יכולים לראות היום בנצרות. אם נתבונן מהי הנצרות, נראה את שורש הנחש בזה. הנצרות, כידוע, יש להם את הספר, מה שנקרא הספר התמה. כנגד התורה שלנו, הספר הקדוש, זה לעומת זה עשה אלוקים, יש להם את הספר התמה שלהם. איך נקרא הספר שלהם? הספר התמה שלהם, איך הוא נקרא? ידוע שהוא נקרא הברית החדשה. כולם יודעים את זה, כך זה נקרא הספר התמה שלהם. הברית החדשה, אם הם קראו לזה הברית החדשה,
אז אנחנו צריכים להבין, אם יש ברית חדשה, לא סתם קוראים לזה ברית חדשה, אלא מה היה קודם לכן? ברית ישנה. אז נלך, לא נלך בפועל, אבל נשאל את האפיפיור שיושב ברומי, זה אחד מנקודות הקליפה של העולם, כתוב בסוף הספר עץ חיים, אחד מארבע נקודות, מקורות הקליפה בעולם זה רומי, ככה כתוב בסוף עץ חיים. אז הוא אומר, נשאל את האפיפיור, רק בתיאוריה, לא במעשה, למה אתם קוראים לזה ברית חדשה? על איזה ברית ישנה הייתה? אתם יודעים מה שהם יגידו לנו הנצרות? מה הם יגידו לנו? מתן תורה, מה זאת אומרת? היהודי יבוא, יהודי, בפרט עם כיפה, יבוא לשאול אותם, מה זה הברית החדשה? הוא יסתכלו לנו בתמיה, הם יגידו לנו, מה זה הברית החדשה? הברית החדשה זה, מה זה הברית הישנה? הברית הישנה זה מתן תורה. נשאל אותם, מה זה מה אתם מתכוונים שאתם אומרים מתן תורה? אז מה הם יגידו לנו? אתה שואל אותם, מה זה מתן תורה? הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל את התורה. בהר סיני, הקדוש ברוך הוא נתן לכם את התורה. רגע, נתן לנו את התורה, אז מה עכשיו אתם טוענים שאתם תגלו את העולם והאמת איתכם והצדק איתכם? אתם יודעים מה התשובה שלהם? התשובה של הנצרות היא, של האפיפיור, האפיפיור ענה לנו ככה. אומר, תראו, לכתחילה, בהתחלה הקדוש ברוך הוא בחר בעם ישראל. הוא נתן לכם את התורה, הוא קראת איתכם ברית, כמו שכתוב בתורה, קראת איתכם ברית. אתם יודעים מה קרה עם הברית הזה? הוא שלח לכם צדיקים. בהתחלה את משה רבנו, אחר כך זקנים, נביאים, הוא הקים לכם בית המקדש הראשון. שואלים אותנו, למה נחרב בית המקדש הראשון? מה אנחנו נגיד להם? אנחנו אומרים את האמת. ההבנות שלנו גרמו את חורבן בית המקדש הראשון. ממשיך האפיפיור לדבר איתנו. לאחר מכן, אחרי כמה שנים נבנה בית המקדש השני. אחרי 70 שנה בנו את בית המקדש השני. למה נחרב בית המקדש השני? אנחנו אומרים לו את האמת. שנאת חינם, ההבנות שלנו גרמו. אומר האפיפיור, זה קליפת הנצרות. אומר, תראו, ממתן תורה עד חורבן בית המקדש השני עברו 1,000 שנים. 1,000 שנים הקדוש ברוך הוא חיכה לכם. אומר לכם, אני קראתי אתכם ברית, תגלו אותי בעולם, תגלו את התורה שלי, תגלו את המוסר שלי בעולם. ואתם, לא רק שאתם לא מגלים את זה בעולם, אתם בעצמכם לא מקיימים את זה. אז הקדוש ברוך הוא התייאש ממכם. התייאש ממכם. והוא אמר, מה אני יכול לעשות? אני בחרתי בהם, הם לא מקיימים את השליחות שלי. אז אומר האפיפיור, הקדוש ברוך הוא התייאש ממכם, וקראת איתנו ברית חדשה. זה כל המהות של הברית החדשה. כל המהות של הברית החדשה, הקדוש ברוך הוא התייאש מאיתנו. אבל כתוב בספרים, יסוד מאוד גדול. אנחנו היום לא נקשיב לאף נוצרי, והם לא מעניינים אותנו, ואנחנו יודעים שזה הכל שטויות והבלים ודמיונות. יכול להיות שאז באותה תקופה שהם פיתחו את הנצרות, אז התחילו לגלות את הפטריות. יכול להיות שכמה אנשים הלכו לאיזה מדבר, לקחו כמה פטריות, עלו לאיזה עולם, קיבלו השגות מאיזה שדלת, ירדו עם כל זה, וירד לעולם הברית החדשה. זה נראה, זה הכיוון, זה נראה. אבל כתוב בספרים הקדושים, שאנחנו ודאי לא מקבלים את הטענה של הנצרות. אבל צריך לדעת, שלכל כוח, כל כוח של טומאה, יש השתלשלות כללית, שזה הנצרות, יש השתלשלות פרטית. יש כוח של הנצרות, של הברית החדשה, של האפיפיור, במוח של כל אחד מאיתנו. זה נקרא ההשתלשלות הפרטית. בהשתלשלות הפרטית, באפיפיור, זה כבר לא אפיפיור ברומי, זה אפיפיור פה, בצד הזה, סליחה, בצד שמאל. בצד שמאל של המוח של האדם, יושב שם אפיפיור קטן, ואומר לאדם, הוא אומר לאדם, תראה, הקדוש ברוך הוא לא מתייאש מכלל ישראל. הוא הבטיח לכלל ישראל שהוא לא יעזוב אותם ולא יטוש אותם. מכלל ישראל ודאי שהוא לא מתייאש. והאפיפיור הזה אומר על האפיפיור הכללי, הוא מדבר שטויות. אבל הוא אומר, מכלל ישראל הוא לא מתייאש, אבל ממך הוא כן מתייאש. תראה איך אתה מתנהג, תראה כמה צ'אנסים הקדוש ברוך הוא נתן לך. תראה כמה אתה הולך כנגדו. אז כתוב בספרים הקדושים שהנצרות הפרטית, זה הקליפה, הפרטית שמתלבשת בכל אחד ואחד מאיתנו, כל העניין שלה זה להחליש אותנו שלא נאמין שהקדוש ברוך הוא באמת רוצה אותנו. ועל זה, על זה, על זה מפה, מהנקודה הזאת, צריך לדעת שזה עמוק מאוד הדבר הזה, שאדם לא מאמין בעצמו, וכל החולשות, כל מה שקורה לאדם, כל החולשות שלו, כל הירידות הרוחניות שלו, וכל הכוחות של היצר הרע שיכולים להתלבש בו, בפנימיות, הן מתחילות מהנקודה הזאת שאדם לא מאמין בעצמו.
לא מאמין שבאמת הקדוש ברוך הוא רוצה אותו והוא חשוב אצל הקדוש ברוך הוא. ולמה הוא לא מאמין? בגלל קליפת עשיו שבתוכנו. זה יושב פה איזה אפיפיור קטן בצד השמאלי של המוח, יש לו כזה חדר, יושב שם וכל היום, כל היום הוא בונה שם מערכות שלמות להראות לאדם, אתה לא רצוי אצל הקדוש ברוך הוא. אחד כמוך, הקדוש ברוך הוא לא רוצה. לפעמים הוא אומר לבן אדם, תחשוב רגע, אם היית צריך לחיות עם שותף בדירה אחת, והשותף היה בדיוק כמוך, היית מוכן לחיות איתו בדירה אחת? בדרך כלל האדם יגיד לו, אם אחד כמוני לא הייתי מוכן לחיות. הוא אומר, אתה רואה? ויש לו כוח גדול מאוד. זה פלא גדול, אנחנו לא יודעים עד כמה היצר הרע מחליש אותנו מלהאמין בעצמנו. אנחנו לא יודעים את זה. רבי נתן, שהיה בעל מדרגה רוחנית נורא ועצומה, אז הבן הוא פעם אמר לו רבי נתן, הוא אמר לו, לעתיד לבוא יתבעו אותך. אז רבי נתן התחיל לחשוב על מה יתבעו אותו, אז רבי נתן לא נתן לו לחשוב עובר, הוא אמר לו על אמונה, על חסרון באמונה. אז רבי נתן מאוד התפלא, רבי נתן אמר, חסרון באמונה יתבעו אותי. דק, למה? כי היה לו אמונה מאוד חזקה. רבי נתן, כל השורש שלו זה היה אמונה. רואים את כל הספרים שלו. אז רבינו ראה שהוא מתפלא, אז רבינו אמר לו, לא יתבעו אותך על אמונה בקדוש ברוך הוא, יתבעו אותך שאתה לא מאמין בעצמך. על האמונה בעצמך יתבעו אותך. אז רבי נתן ששמע את זה, הוא הזדעזע מהנקודה הזאת. אז אפילו אדם כזה גדול, כמו רבי נתן, רבינו גילה לו, גם אצלך יש עוד בירור של קליפת עשיו. קליפת עשיו מחלישה אותך, אתה לא מאמין בעצמך מספיק, בנקודה הזאת. כי ברגע שאדם, כי אם אדם מאמין בכוחות שלו, מאמין שהוא חשוב אצל הקדוש ברוך הוא, אהוב אצל הקדוש ברוך הוא, אם אדם מאמין בזה, האדם מקבל כוחות עצומים לעשות דברים טובים וחיובים שבקדושה. אבל ברגע שאדם לא מאמין בעצמו, הוא לא רואה את עצמו חשוב, הוא לא חושב שהקדוש ברוך הוא חושב שהוא חשוב, אדם אומר, מה, אני גרגיר אפר, מי אני בכלל, מה? בסדר, ברוך השם, אני יהודי, אז בסדר, אז אני לא מתאבד. אז אני מאמין שיום אחד יסדרו לי איזה פינה שם בקצה של גל עדן, מתחת לאיזה עץ שם, ייתנו לי איזה פינה שם בגן עדן עם איזה כיסא, אני אקשיב מרחוק על השיעורי תורה של הצדיקים, של רבי שמעון בר יוחאי ושל המשיח. ככה אדם מאמין בזה. אז אומר רבנו גילה לרבי נתן, הוא אומר לו, תדע לך, כל החולשות וכל הירידות של האדם, השורש העמוק והפנימי שלהם, כי אדם לא מאמין שהוא חשוב אצל הקדוש ברוך הוא. ואנחנו לא יודעים, אין לנו שום מושג. כי הדבר הזה הוא כל כך נסתר, ההנהגה של הקדוש ברוך הוא כל כך נסתרת פה, שאנחנו בכלל לא יודעים מה נקרא למעלה, מה נקרא למטה, מה נקרא חשוב, מה נקרא לא חשוב. אין לנו שום השגה בדבר הזה. יהודי יכול ללכת, וזה הבעל שם טוב שגילה את זה, יהודי יכול ללכת עכשיו באמצע שוק, באמצע השוק, והוא חושב איזה מחשבה, או מתעורר בעצמו איזה רצון בפנים, הוא לא חושב, הוא בכלל לא יודע, הוא לא מחשיב את זה בכלל, והוא לא יודע שהרצון או המחשבה שעברה בתוכו, יכול להיות שעכשיו ברגע זה הפכה, עולמות שלמים היא הפכה והתהפכה בגלל זה. מדוע? כי איך שהקדוש ברוך הוא מסתכל על האדם, זה לא מה שהעיניים שלנו רואות בכלל. המשפט למעלה זה משפט אמת. לפעמים אדם במציאות העולם הזה נראה בזוי לגמרי, לא יוצלח, לא הולך לו שום דבר, אבל מה? לא הולך לו שום דבר, במעשה לא הולך לו שום דבר, אבל הלב שלו מלא רצונות וכיסופים להתקרב לקדוש ברוך הוא. וכל הזמן הוא הולך עם צער, למה אני לא יותר קרוב, למה אני לא יותר קרוב, ופתאום מרוב הצער יצא לו איזה דיבור לקדוש ברוך הוא, אבא תרחם עליי, תקרב אותי. הדיבור הזה בא ממקזה מקום אמיתי, בשמיים זה הפך עולמות. הבן אדם הזה הסתובב בשוק בכלל. בין הדוכנים הוא אמר את הדיבור הזה. אף אחד לא רואה אותו בכלל. פה בעולם הזה לא רואים, הוא בעצמו לא ראה שום דבר. האדם בעצמו דיבר מתוך איזה כאב. למעלה זה הפך עולמות שלמים, הדיבור הזה. כי לא סתם חז"ל אומרים שהכל למעלה זה הפוך. עליונים למטה, תחתונים למעלה. יש מעשה בספר מנחת יהודה של הרב טייה, רוחות מספרות מנחת יהודה. אז פעם הוא דיבר עם מזיקים שבאו, היה דין בבגדד, ובאו לשם המזיקים, והרב פתאי היה בדרגה רוחנית, אז הוא דיבר איתם, הוא ראה אותם. אז הוא שאל אותם, למה אתם, הם אמרו לו שהם נשלחו לעשות פה איזשהו נזק בבגדד. שאל אותם הרב פתאי, אז למה אתם לא עושים את זה? אז הם אמרו לו, יש 10 אנשים בבגדד שהם שומרי הברית, וכל עוד 10 האנשים האלה שומרים את הברית,
אז אין לנו רשות להוציא את הגזר דין מהכוח אל הפועל. שלחו אותנו. הוא סיפר שהוא ראה אותם עומדים בקצה העיר. מי שרואה, צדיקים רואים, אז הם רואים את המזיקים. אז הוא ראה אותם עומדים בקצה העיר ולא נכנסים לעיר. ואז הם סיפרו לו שהם באו להזיק, אבל בזכות העשרה האלה שהם שומרי הברית, אין להם רשות להיכנס לתוך העיר. שאל אותם הרב פתאיה, מי זה האנשים האלה? הוא רצה ללכת לבקש ברכות. אמר, אני אתן קווית לך לעשרה אנשים האלה. אז הם אמרו לו, אין לנו רשות להגיד לך מי זה עשרה אנשים האלה. רק אנחנו יכולים להגיד לך משהו אחד, אנחנו יכולים להגיד לך עליהם. אף אחד בבגדד לא מכבד אותם, לא מעריך אותם, ולכן לא מחשיב אותם. עשרה אנשים ששמרו את כל בגדד, אף אחד בכלל לא יודע מי הם. יכול להיות שזה היה איזה סנדלר שהיה דופק כל היום מסמרים לנעל, אבל מה, היה לו כזה שמירת העיניים, כאלה רצונות, כאלה כיסופים לקדוש ברוך הוא, כמו חנוך, בין מסמר למסמר, היה מדבר עם הקדוש ברוך הוא. הסנדלר הזה, אף אחד בעולם לא יודע שהוא שומר את בגדד שלא היה עליה, חס ושלום, דינים קשים. אז זה, ומכיוון שיש הסתרה כל כך גדולה על הדבר הזה, בהסתרה הזאת, היצר הרע, קליפת עשיו, פה זה האחיזה שלה. כיוון שאדם לא יודע מה החשיבות שלו למעלה, אדם לא יודע להעריך את עצמו, לכן, היצר הרע בא אל האדם ואומר לו, אתה בכלל, לא רק שאתה לא חשוב, בקושי, אתה יודע מה, אתה יודע, בקושי מחזיקים אותך בכלל במסגרת העם היהודי. יש אפילו דיון, אולי יעביר אותך לאיזשהו, יש איזה קליפת ערב רב, בין היהדות לבין הגויים. יכול להיות שבגלגול הבא אתה תהיה איפשהו, אולי אפילו בגלגול הזה יעביר אותך לקאט של הערב רב. משהו ביניים כזה, ספק בכלל על היהדות שלך. אז על זה, אומר שרבנו פעם בסעודה שלישית צעק את הצעקה הידועה. אבל אנחנו מתאר את זה שפתאום רבנו קם, הוא ישר פתאום הוא קם, הוא תפס את הזקן שלו בכוח גדול מאוד, ככה רבנו נתן מתאר את זה, הוא אומר, ואז הוא אמר את הדיבור הידוע, אין שום יוש בעולם כלל. רבנו נתן אומר שהוא הרגיש שרבנו מכניס את מדבר את הדיבור הזה לא רק להם שישבו שם, אלא לכל הדורות. לכל הנשמות עד ביאת משיח צדקנו, אין שום יוש בעולם כלל. אז מסביר רבי נתן, למה רבנו כל כך דיבר חזק על הנקודה הזאת שאין שום יוש בעולם כלל? אומר רבי נתן, שרבנו ראה את גודל ההתגברות של קליפת עשיו לפני הגאולה, ואיזה צרות גדולות הקליפה הזאת הולכת לעשות לעם ישראל, ואיזה חלישות דעת גדולה היא הולכת להוריד לעולם, עד שאם לא היה לנו סייעתא דשמיא מיוחדת, אנחנו כולנו היינו היום מסתובבים או מאושפזים באברבנאל, ואברבנאל זה לא, בלי רבנו זה אברבנאל זה לא אברבנאל, אברבנאל זה חולון. היו לוקחים את הגדר של אברבנאל, מקיפים את כל חולון. כולם היו מאושפזים. חלק היו מתאבדים, חלק היו נוסעים לאפריקה, לכל מיני מקומות בעולם מרוב ייאוש. כאלה מדוע? מכיוון שהקליפה הזאת, קליפת עשיו, היא מכניסה כאלה, זה השורש שלה, להכניס כזה חלישות דעת בלב האדם היהודי, שהאדם היהודי כבר לא יאמין בעצמו. הצדיק עומד כנגד זה. יש צדיק שזה בחינת יחידה דיחידה, כמו שרבנו אמר, זכיתי ליחידה דיחידה, שזה דוד המלך בעצמו. והצדיק עומד כנגד הקליפה הזאת, ומה הוא צועק? אין שום יוש בעולם כלל. כל הנקודה, עבודת השם של האדם היום מתחילה מתוך שיחה וויכוח שכל יום הוא שומע. בצד הזה של המוח, זה הצד השמאלי של המוח, יושב האפיפיור, בצד השני יש את הקול של הצדיק, זה האפיפיור כל היום אומר לנו, הקדוש ברוך הוא לא רוצה אותך, אתה לא חשוב, הוא התייאש ממך, והצדיק צועק בתוכנו, אין שום יוש בעולם כלל. זה מלחמה רוחנית בין הצד הימיני ובין הצד השמאלי. לכן כתוב שיש גזע המוח, והוא מתפצל לשתי מוחים, מוח ימני ומוח שמאלי. ככה הרופאים אומרים. מה זה גזע המוח? גזע המוח זה הגזע של עץ הדעת. לכן זה נקרא עץ. לכן הרופאים קראו לגזע המוח, למה הם קוראים לזה גזע? אנחנו לא יודעים איזה שם אחר. הם לא יודעים שנבואה נזרקה מפיהם. שהכוונה, אחרי חטא אדם הראשון, עץ הדעת נכנס לתוך המוח של האדם, בתוך המוח של האדם יש עכשיו את עץ הדעת, ועץ הדעת התורה אומרת לנו, עץ הדעת טוב ורע, טוב לימין, רע לשמאל. מצד שמאל, מצד הרע, זה הנחש בעצמו, האפיפיור. מה, איפה הוא מתחיל את כל העבודה שלו? כל העבודה שלו מתחיל ואומר, לא רוצים אותך כבר. כבר התייאשו ממך, כבר מעשו בך. בצד השני, בצד הימני,
של המוח, זה, זה נקרא עץ הדעת טוב, יושב שם הצדיק האמת וצועק, אין שום יוש בעולם כלל. וכל הזמן יש ויכוח ביניהם. וכל היום הולך בתוך המוח של האדם, הוויכוח בין הנחש לבין, לבין רבנו. כשרבנו צעק, אין שום יוש בעולם כלל, פעם הזכרנו את זה, שזה בכלל לא מובן. רבנו אמר, אין שום יוש בעולם כלל. צא לעולם, אין, בעולם, בעולם אין יוש. צא לעולם ותראה אם יש יוש שלהם. לך תסתובב קצת ברחובות, תדבר עם בני אדם. היום, הפוך, נמצוא בן אדם שהוא לא מיואש, זה חידוש. אין, אין יוש בעולם כלל. כל העולם מלא יוש. בכל בית קפה ממוצע, אתה יכול למצוא שם לפחות מניין מיואשים. יושבים בכוס קפה, ב-8-9 בבוקר, אם זה יכול להתפלל שחרית, מה טוב, אם לא, באו ישר מהבית, לא יכולו בכלל אפילו, לא יכולו אפילו לעשות שום דבר, באו יושבים בבית קפה, מה הם מדברים? מספרים, חברים, מספרים אחד לשני כמה הם מיואשים. כל השיחות, רבנו אומר, כל השיחות זה מחסרונות. אז כל אחד מספר על החסרונות שלו. הם מספרים על היואשים שלהם, כמה שהם מיואשים. אז מישהו פעם שאל, איך הצדיק אומר שאין שום יוש בעולם כלל? אולי רבנו לא חי בדור הזה, לא ידע מה הולך פה. אולי בדור של רבנו, באמת לא היה יאוש, לא היה עדיין בתי קפה בתל אביב. הבתי קפה הבתי קפה הם נבראו בשביל המיואשים. ואנשים יושבים, שותים כוס קפה, זה 3 שעות, מספרים אחד לשני כמה שלא טוב להם, כמה שהם מיואשים, והשם לא רוצה אותם. לכן, לכן הם יושבים בבתי קפה. הם לא יודעים, הקדוש ברוך הוא עושה הכל בסוד. קפה זה גימטריה 185, זה שם אל. כשכותבים אל במילוי, א', למד, פ', למד, מ', ד', זה אל, זה יצא גימטריה 185, אז הם יושבים בבתי קפה, בבתים ששם אל יכול להעיר שבה. הם באים שבה עם ייאוש, אבל שבה כבר מוכן התיקון שלהם לטובה. זה רחמים, זה חסדים. אז אז רבנו, מה שרבנו אמר, אין שום יוש בעולם כלל, מה הוא התכוון? רבנו התכוון, הקדוש ברוך הוא לא מתייש משום יהודי. יהודי יכול להתייש מהקדוש ברוך הוא, אבל הקדוש ברוך הוא לא מתייש ממך. לא רק זה, אפילו שהאדם מתייש מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני עדיין לא מתייש ממך. זה כתוב בסיפורי מעשיות. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, תדע לך, אני מקיים את דברי הצדיק. אין שום יוש בעולם כלל, אני לא מתייש משום יהודי. את זה הצדיק מגלה לנו. זה הסוד של העורב, קליפת עשיו, וכנגד זה, כנגד זה זה דוד המלך. אז דוד המלך, מה הוא עבר כל ימי חייו? אבל העורב, וישלח את העורב, יצא בשוב. כמו שאמרנו, שהכתוב במדרש נעלם, שהקדוש ברוך הוא כל הזמן היה זורק את דוד המלך מהקדושה. כל הזמן היה זורק אותו. איך דוד המלך זכה להשיג, אז דוד המלך, והצדיקים שמבחינת דוד המלך, איך הם זכו להשיג את הנקודה הזאת של אין שום יוש בעולם כלל, את החשיבות של כל יהודי, אומר רבי נתן, בכיוון שכל כך הרבה זרקו אותם מהקדושה, והם בעצמם קיימו על עצמם, לעולם לא התייאשו מכל מה שעבר עליהם, ואפילו שאפילו שנפלו, לא רק שזרקו אותם, אלא נפלו ממש, היה להם נפילות ממש, הם קמו מזה וחזרו לקדוש ברוך הוא, הם זכו להשיג את המוחין הכי גדולים של אין שום יוש בעולם כלל. מתוך המלחמות שלהם, לכן דוד המלך היה צריך כל ימי חייו להרגיש כאילו זורקים אותו מהקדושה, ולא רק זה, עד שבא אליו כל הסיפורים בת שבע, שצריך להגיד, לדעת שזה הניסיון הכי קשה שלו, של דוד המלך. מדוע זה הניסיון הכי קשה? מכיוון שהצדיק גדול שהוא עובד השם, יש לו ניסיונות, אז זה ידוע. לצדיקים יש ניסיונות, אז כולם יודעים, לצדיקים יש ניסיונות. אבל שצדיק יצטרך לעבור נפילה, שפתאום בא אליו הנביא בשליחות הקדוש ברוך הוא, ואומר לו את כל המשל של כבשת הרש, על העשיר שלקח את הכבשה היחידה של הרש, ואז מה דוד המלך אומר לו, מה, עשה כזה מעשה בין מוות האיש. אומר לו נתן הנביא, אתה האיש, אתה בעצמך, זה, אתה גוזל כבשת הרש. כל הסיפור של בת שבע זה היה משל. באותו רגע שדוד המלך שמע את זה, צריך לדעת, אין חלישות דעת יותר גדולה מזה, שצדיק גדול מאוד, פתאום מגלים לו, אומרים לו, תשמע, אתה נפלת, בנפילה לא פשוטה אתה נפלת. הקדוש ברוך הוא, אתה גזרת עכשיו, אתה הסכמת על הגזר דין שלך, ואתה אמרת בין מוות, בין מוות האיש. אתה בעצמך גזרת על עצמך, וכך נגזר גם למעלה. נתן הנביא אמר לו, כך גם נגזר למעלה, באמת אתה בין מוות. מה אמר לו דוד המלך? זה הנקודה של הצדיק שלא מתייאש. אומר, חטאתי לשם. ברגע שהוא לא מתייאש, באותו רגע שהוא אמר לנתן הנביא, חטאתי לשם, מה אמר לו נתן הנביא?
גם השם מעביר לך את ההתחלה לא תמות. בגלל שאתה ישר ומודה. ולא, אתה לא הולך עכשיו ומתחיל להצטדק, לספר סיפורים, לא יודע מה, אני שומר את אחי, לא יודע, הנחש, זה, האישה נתנה לי, האישה אומרת, הנחש נתן לי, קין אומר לקדוש ברוך הוא, אני שומר את אח שלי, אני יודע איפה הוא נמצא. זה תירוצים. שיש תירוצים, יש דין. ברגע שדוד המלך בא בשיא האמת לקדוש ברוך הוא, ואמר לו, ואמר לקדוש ברוך הוא, חטאתי לשם, בלי הצטדקויות. נכון, נפלתי, נכשלתי, ואני לא מתייאש, אני עושה תשובה, מיד אמר לו נתן הנביא, גם השם הביא לך את עדך, לא תמות. על זה שאתה מיד הודית על האמת, לא תמות. היה לו 18, בהתחלה היה לו חצי שנה שהיה מצורה. אחר כך 18 שנה הסתכל ממנו רוח הקודש. תראו אז הסתכל ממנו רוח הקודש, ננסה לחשוב קצת להבין, אדם הולך עם מוחין דגדלות, יש לו מוחין גדולים, במשך 18 שנה הולך עם צמצום הדת, עם קטנות דת, בקושי לומד, בקושי מתפלל. זה אי אפשר לתאר איזה ניסיון קשה זה היה לדוד המלך. כל ה-18 שנה דוד המלך לא התייאש. אז כל יום היה עושה תשובה, היה לו התבודדות כל יום, מדרש ידוע שהיה לו כל יום התבודדות. לכן, כשהצדיק לא מתייאש בשום דבר, כולל מזה שהוא לא מתייאש, מעצם הנפילות שלו, על ידי זה הוא זוכה להגיע לתיקון הכי גדול. שאדם זוכה לא להתייאש משום דבר, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, חטאתי לך, אבל אני חוזר אליך, אני עושה תשובה, אני מתקרב אליך, וצועק אל השם. אז לא שהאדם יזכה עכשיו באמת שימחלו לו, נהפוך הוא, אלא הוא יקבל את הדעת ואת המוחין הכי גבוהים. וזה הסוד של דוד המלך, של הצדיקים האלה, שכל מהם זורקים אותם מהקדושה, ועל ידי זה זכו לבירור הנחש בגן עדן. מה זה הבירור של הנחש? לדעת שבאמת אין שום יוש אצל האדם היהודי. כל זה, כל מה שאדם רואה, צריך לדעת, כלל גדול. כל מה שאנחנו רואים בעולם הזה, זה רק כאילו. זה רק כאילו, זה לא אמת. האמת תמיד היא אחרת לגמרי. ואנחנו לא יודעים באמת מה האמת, אנחנו לא יודעים שום דבר, אנחנו לא יודעים מה אנחנו למעלה, למטה. לכן רבנו אומר בשיחות הר"ן, בשיחה ג', שיחה מאוד מאוד חשובה, אז רבנו אומר שמה, שבאמת יש מקום ועניין שכל ההבנות של האדם מתהפכים בכלל להיות זכויות. רבנו אומר את זה. יש כזה מציאות שבכלל הקדוש ברוך הוא הוריד אותו להבנות כדי להרבות לו זכויות. אי אפשר להבין את זה. זה שכל כזה, דעת כזאת שאנחנו בכלל לא מבינים אותה. אז רבנו אומר בסוף השיחה, אז רבנו אומר הלכה למעשה. מה ההלכה למעשה? ההלכה למעשה אומר שאדם לעולם לא יתייאש מלצעוק ולבקש ולהתחנן לפני הקדוש ברוך הוא. ואם אדם יקיים את זה, אז הכל יתהפך לטובה. כל ההבנות שלו באמת יתהפכו להיות זכויות. זה הבירור, זה נקרא הבירור השני בין הנחש לבין קליפת עשיו ואדום לבין הצדיק האמת. על הנקודה הזאת היא שהצדיק מאיר בנו את הדבר הזה. אחר כך כתוב, וישלח את היונה. וישלח את היונה, אז כמה פעמים נוח שילח את היונה. אז כתוב שבפעם הראשונה וישלח את היונה, ולא מצא יונה מנוח לכף רגלה, ותשב אליו לתיבה, ויבא אותה אל התיבה. אז נוח החזיר אותה לתיבה. כמה ימים הוא חיכה, ויחל עוד 7 ימים. אז נוח חיכה 7 ימים, ויוסף שלח את היונה מן התיבה. שלח את התיבה, את היונה, פעם שנייה. פעם שנייה, אחרי 7 ימים, הוא שלח את התיבה, את היונה פעם שנייה, ותבוא אליו היונה לעת ערב, והנה עלה זית טרף בפיה. חזרה עם עלי זית. וידע נוח חיכה לו המים מעל הארץ, אבל בסדר, עוד לא אפשר לצאת מהתיבה. ויחל נוח עוד 7, חיכה עוד 7 ימים, ושלח את היונה ולא יספה שוב אליו עוד. אז אנחנו רואים, בפעם הראשונה הוא שילח את היונה, והיונה חזרה כי לא מצא מנוח לכף רגלה. בפעם השנייה, אחרי שבוע, שילח עוד פעם את היונה, חזרה עם עלי זית ערב בפיה. פעם שנייה. חיכה עוד 7 ימים, שילח את היונה בפעם השלישית, ולא יספה שוב אליו. זה הסיפור, אין מקרא יוצא מדי פשוטו. זה הסיפור כפשוטו. צריך לדעת שסודות נוראים ועצומים של כל הקבלה נרמזים פה בשליחות של השלוש פעמים של היונה. אנחנו רק נזכיר את זה, רק נגיד את זה בראשי פרקים, כי זה דברים שאפשר ללמוד אותם הרבה מאוד זמן. דבר ראשון, צריך לדעת, מתי זה היה, מה התאריכים שהוא שלח את היונה. יש בזה שתי דעות.
יש בזה שתי דעות. הדעה העיקרית, רש"י מביא את זה, זה מובא גם בספר הפרשיות, במדרשים, זה הדעה העיקרית. אומנם יש חולקים, אבל זה הדעה העיקרית, זה הדעה של רש"י, הרמב"ן גם מסכים עם הדעה הזאת. אז הוא אומר, הפעם הראשונה, רש"י עושה חשבון, לפי כל התאריכים של המבול, רש"י מגיע למסקנה הזאת, לפי התאריכים. הפעם הראשונה שנוח שילח את היונה, זה היה י' ז' באלול. היונה חזרה ולא מצאה מנוח לכף רגלה. חזרה, אז נוח החזיר אותה לטבעה, חיכה עוד 7 ימים, שלח אותה אחרי שבוע. אחרי שבוע זה יוצא קו דלת באלול. הפעם השנייה שהיא חזרה, עם מלא זית הרב בפיה, זה היה קו דלת באלול. חיכה עוד 7 ימים, שילח אותה ולא יספה שוב עוד, מתי זה יוצא? מקו דלת באלול 7 ימים, א' בתשרי, ראש השנה. ולא יספה לה שוב עוד. כבר זה מרמז לנו, מי ששם לב, זה כבר מרמז על הגירוש של אדם מגן עדן. שעדיין לא חזרנו לשם, כי היונה זה כנסת ישראל. אבל אנחנו נגיד את זה ממש רק בקצרה, זה לא ממש לימוד, רק להגיד קצת רמזים שהתורה רומזת לנו, שכתוב בכתבי הארי הקדוש, כתוב סדר בריאת העולם. אז אומר רבנו הארי הקדוש, שיש בזה כידוע הרבה דברים מאוד מאוד עמוקים, זה נקרא מעשה בראשית, בהתחלה כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא ברא עולמות, העולמות נחרבו. ידוע, זה נקרא, על זה חזל אומרים, בורא עולמות ובורא עולמות הוא מחריבם. מחריבם, בספרי הקבלה, זה מובא גם בספרי החסידות הרבה, זה נקרא סוד שבירת הכלים. סוד שבירת הכלים, שהקדוש ברוך הוא יצר בשבוע, בימים האלה שהיה בורא עולמות הוא מחריבם ושבירת הכלים, אז כתוב שהוא הניח את השורש לכל השבירות עד ביד משיח צדקנו. יש כזה מושג, זה כמו לעשות שורש למה שעתיד להיות, זה היה הפעולה הראשונה שאנחנו יודעים בבריאה. לאחר מכן, כתוב שהוא התחיל לתקן את העולמות. אחרי שהוא החריב את העולמות, זה נקרא שבירת הכלים, הוא התחיל לתקן את העולמות, ואז הוא ברא את העולמות, ואז נברא האדם הראשון. אומר הרשש, אמרנו 3 תאריכים, י' ז' באלול, פעם ראשונה יונה, שלח את היונה וכתוב ולא מצא יונה מנוח לכף רגלה. זה י' ז' באלול. כתוב אצל ברשש, שידוע שהוא גדול מפרשי הארי הקדוש, אז אומר הרשש, בלי שום קשר ליונה. הרשש לא מתייחס ליונה, הוא מביא את זה בכלל בעניין אחר. אומר בי' ז' באלול התחילו שבירת העולמות, בריאת העולמות והחורבן, מחריבן. זה התחיל בי' ז' באלול. עד מתי זה נמשך? שבוע ימים, מתי הסתיים בורא עולמות ומחריבה והתחיל התחלה, שורש, התיקון של הכל, בקו ד' באלול. ביום השני, בשליחות השנייה, זה יצא קו ד' באלול, זה בדיוק היום שבו הקדוש ברוך הוא מתחיל לתקן את העולמות. ואז הוא תיקן אותם בבחינה העליונה שלהם. לכן, אומר הזוהר הקדוש, מה שכתוב, בפעם השנייה, שזה תיקון העולמות, ותבוא אליו היונה לעת ערב, והנה עלה זית הרב בפיה, מי זה עלה זית הרב בפיה? הנשמה של משיח בן דוד. כי זה התחלת התיקון של העולמות. עלה זית הרב בפיה זה מרמז על הנשמה של משיח בן דוד. עכשיו כנסת ישראל, היונה זה נרמזת על כנסת ישראל, נבראו העולמות, כי מי קו ד' באלול, למחרת קו ד' באלול, זה קו ה' באלול, 7 ימים, הקדוש ברוך הוא 6 ימים, הקדוש ברוך הוא בורא את העולם, ביום שישי ברא את אדם הראשון, בשבת, ביום שישי, א' בתשרי, וישלח את היונה, נגזר על האדם הראשון, הגירוש מגן עדן. כתוב, וישלח את היונה ולא יספה לשוב עוד, עד מתי לא יספה לשוב? עד ביד משיח צדקנו. אומר הזוהר הקדוש, יש תיאור בזוהר הקדוש, דבר נפלא מאוד על זה, זה אמרנו הכל רק בגדר של קצת רמזים, הזוהר הקדוש אומר דבר נפלא מאוד, אומר, בעזור בפרשת שלח לך, הזוהר הקדוש מתאר, מה יהיה שיבוא משיח צדקנו? יבנה בית המקדש, בעזרת השם, במהרה, בימינו, יבוא המשיח, אומר הזוהר הקדוש, שיש למשיח, יש בימה מיוחדת בבית המקדש, ששם הוא אומר דברי תורה. שאומר הזוהר, שמשיח צדקנו יגיד לנו דברי תורה, אז אומר, הנשמות שישמעו, כל הנשמות, יבואו לשמוע את הדברי תורה של משיח צדקנו, ומרוב התענוג, של הדברי תורה של משיח צדקנו, הנשמות על ידי, מכוח התענוג יעלו מגן עדן תחתון לגן עדן עליון. וזה, ואחת לכמה זמן, והזוהר אומר, בשבתות, בראשי חודשים, בחגים, משיח ידרוש.
כל השנה ידרשו הצדיקים, תלמידים של המשיח, אבל במועדים המיוחדים ידרוש לנו משיח צדקנו. אחת לשבע שנים יש פרשת הקל, במוצאי שנת שמיטה, המשיח קורא את התורה. המשיח קורא לנו את התורה, אומר הזוהר הקדוש, שיש מגדל מיוחד, כמו שיש ארון לספר תורה, כך יש בבית המקדש מגדל מיוחד, ששם נמצא ספר התורה. הספר התורה הזו, מוצאים אותו אחת לשבע שנים. רק כשמשיח יקרא את התורה לפני כל עם ישראל, מוצאים את הספר, אז יבואו שתי עורבים, כך אומר הזוהר הקדוש, יבואו שתי עורבים, זה הסוד של העורבים האלה, זה הבחינה הזאת, יבואו שתי עורבים, ויפתחו את ההיכל, את המגדל, ויוציאו את הספר תורה, יביאו את הספר תורה למקום איפה שהמשיח קורא את זה. כשהמשיח יעלה על הבימה לקרוא את זה, אומר, את הסודות האלה, הזוהר אומר שירדה נשמה מגן עדן וגילתה את זה לרבי שמעון ולחבריו, את כל הסודות האלה. אז הוא הגיע לעניין הזה שהמשיח הולך לקרוא את התורה במוצאי שנת שמיטה, אומר את הנשמה הזאת לרבי שמעון, ועכשיו אני אגלה לך סוד שלא לא נודע מעולם, כך הוא אומר. הוא אומר, אני אגלה לך סוד שלא נודע מעולם. הוא אומר, אתה יודע מי זאת היונה הזאת שנוח שילח? אז הוא אומר לו, היונה הזאת אף אחד לא יודע שזה מלאך קדוש, ולמלאך הזה, שהוא היונה, הוא סוד היונה שנוח שילח, הוא אומר שיבוא משיח צדקנו, היונה הזאת תצא ממקום נסתר, שאף אחד לא רואה את היונה הזאת, רק בזמן הזה שהמשיח קורא את התורה במוצאי שנת שמיטה, אז המלאך הזה יעוף אל המגדל, אל מקום גבוה במגדל, ונסתר מאוד, מקום נסתר מאוד, ופותח שם הדלת, ומוציא, היונה מוציאה בפיה כתר, כתר, שאך ורק למשיח מותר לשים את הכתר הזה על הראש, וגם רק בקריאת התורה, והיונה עצמה, היונה של נוח, עפה לראש של המשיח, ושמה עליו את הכתר הזה, ומהכתר הזה המשיח קורא את התורה ומתגלים סודות ואורות רוחניים כל כך גבוהים, שאי אפשר לעשות את זה רק אחת לשבע שנים את הדבר הזה. כל זה מתאר לנו הזוהר הקדוש, וזה נקרא, ותבוא היונה לעת ערב, ועלה זית טרף בפיה. עלה זית זה מרמז על משיח בן דוד, ועל הכתר שהיונה תשים את זה על הראש של משיח בן, על משיח צדקנו. יהיה רצון שבעזרת השם נזכה כבר שבוע הבא לשמוע שיעור, יום שלישי הבא כבר בעזרת השם נזכה להיות בבית המקדש לשמוע שיעור משיח צדקנו. יהיה רצון. אולי באמת נגיד כמה מילים. לא לעילוי נשמת הרב עובדיה, כי הוא לא צריך אותנו בשביל אל. אנחנו לא יכולים לעלות את הרב עובדיה. אנחנו יכולים להגיד לנו כמה מילים לכבוד נשמתו, לא לעילוי נשמתו. הצדיקים אסור לנו להגיד לעילוי נשמתם. הם עושים לנו עילוי נשמה, לא אנחנו עושים להם עילוי נשמה. אבל לכבודו, אני אגיד כמה דברים. אחד הדברים שאני חושב שכולם ראו את זה, וכולם הרגישו, שהיה מאוד מיוחד אצל הרב עובדיה, שמצד הגדולה שלו בתורה, זה מי שקצת מכיר את הספרי ההלכה, ספרי תורה, יודע שזה לא שאלה של גדול הדור, זה אחד לכמה דורות יש כזאת גדולה בתורה. זה משהו מאוד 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 יוצא דופן, הגדולה שלו. אין מקום, אין תחום בתורה שהוא לא יכל, שגם בפועל, לא רק שביכולת, הקיף וידע. בדרך כלל, כשאדם מתעלה לכאלה מדרגות רוחניות גבוהות, בפרט להחזיק את כל התורה בראש בהיקף כזה כמעט לא טבעי, אפשר להגיד, באופן טבעי, אדם שעולה לכזה מקום, הוא כבר נקרא מורם מעם. ואנחנו יכולים להבין את זה. הראש שלו, המחשבה שלו משוטטת בכאלה דברים עליונים, בכאלה סוגיות עמוקות, ואת כל התורה כולה הוא יודע. באופן טבעי, אדם נמצא במקום כזה. אבל לכל אורך השנים ראו את התכונה, את הכוח הזה, את היכולת הזאת, לרדת לאנשים הכי פשוטים, הכי שלא יודעים, לא שלא יודעים תורה, שבקושי יודעים אפילו מה זה שבת. והרב עובדיה תמיד היה משתתף, אני בעצמי, זכיתי כמה וכמה פעמים להשתתף איתו בשמחות פרטיות, שבכלל היו בבתים פרטיים. יש לי איזה קרוב משפחה שהוא היה עוזר שלו הרבה שנים, סעדון, הרבה שנים הוא עזר לו.
אז היה יד ימינה של הרב עובדיה. אז אני זוכר, פעם הוא עושה בת מצווה אצלו בבית, היו אולי 12-13 אנשים בבת מצווה. הרב עובדיה שם איתם בחדר שלו תמיד. כמו אחד מהחבר'ה. של הרב עובדיה. זה דבר מאוד מאוד מיוחד, שמצד אחד, ראשו בשמיימה, סולם מוצב ארצה איתנו, עם כל יהודי, ומצד שני, ראשו בשמיים. זה היכולת המאוד מיוחדת. ראיתי פעם בספר של הרב פינקוס, הוא שאל שם שאלה, הוא אומר, מה הסיבה שכל עם ישראל כל כך מחובר עם רבי שמעון בר יוחאי, בפרט עם ההילולה שלו. היו עוד תנאים, והם לא היו פחות גדולים מרבי שמעון בר יוחאי, אבל רואים שעם ישראל מרגיש חיבור מאוד מיוחד דווקא עם רבי שמעון בר יוחאי. זה הרב פינקוס שואל את השאלה הזאת. אז הוא אומר, בגדולה בתורה היו כמו רבי שמעון. יכול להיות שגם יותר גדולים ממנו, רבי עקיבא, רבי עזר בן הורקנוס, מן הסתם הם ידעו יותר מרבי שמעון בר יוחאי. אומר, אבל המיוחד של רבי שמעון בר יוחאי זה שכל הגדולה שלו הוא הוריד את זה לכל יהודי. שכל התורה, כל הזוהר, הוא גילה לנו את הסודות, את הדרכים, איך כל יהודי הכי רחוק, הכי פשוט, יכול להתקרב לקדוש ברוך הוא. אז זה עם ישראל תמיד מרגיש מחובר עם הצדיק שמחבר שמיים וארץ. יש צדיקים בשמיים, הכרה בבחינות רוחניות מאוד מאוד גבוהות, אבל הם לא יכולים לחבר את זה, לא כל אחד יכול לחבר את זה, לרדת לאנשים הכי פשוטים. זה הכוח המיוחד מאוד שראו את זה אצל הרב עובדיה, גם אצל הבנים שלו, משאני יצאתי להכיר, הרב יעקב יוסף, זה הצדיק לברכה, היה שכן שלי. פעם הוא אמר, הרב יעקב יוסף פעם אמר, הוא היה הולך, הוא עצמו היה פוסק ואדם מאוד מאוד גדול, והיה הולך כל ערב וכל היום, היה מסתובב להגיד שיעורי תורה. כל אצלנו בשכונה, כל הזמן היה ממש שיעורי תורה, והוא נוסע ממקום למקום. אז פעם אמרו לו, הוא סיפר לנו פעם, הייתי מתבלט שחרית, אז פעם הוא אמר, שאמרו לו, מה אתה מסתובב לתת שיעורים, הולך למסור שיעורים בילקוט יוסף, במשנה ברורה, והאור לציון, הולך להסתובב לבלבטים. אז הוא אמר, אתה יכול לשבת בישיבה ולמסור את שיעורי תורה לתלמידי חכמים הכי גדולים שיש בעולם. אז הוא אמר, אני רוצה לגלות שהתורה זה לא רק נחלת הישיבות של התלמידי חכמים. התורה שייכת לכל יהודי. זה המסר שהרב עובדיה כל כך גילה בכל העשרות שנים, הוא כל כך מסר את הנפש. ומה שראינו אתמול, באמת דברים שמעולם לא היה כזה דבר, הגודל החיבור והאהבה, זה הכל בא מהנקודה הזאת שהוא היה כל כך גדול וכל כך גבוה ויכל לרדת ולהוריד אלינו, לכל יהודי, לכל אדם, את התורה. יהיה רצון שהרב עובדיה, בעזרת השם, אנחנו מאמינים בזה, עלה לשמיים, שאלו למה הוא עלה לשמיים אחרי כל התפילות שלו. באמת אנחנו לא יודעים, לקדוש ברוך הוא יש חשבונות שאנחנו לא יודעים, שום תפילה לא הלכה ריקם, אבל אני אומר משהו מהרגשה. לא, לא בטוח, אני לא אומר את זה בוודאות. אני אומר איזה מהרגשה. נראה לי שהרב עובדיה הלך לעשות שם בלגן למעלה, להביא את המשיח. נראה לי שהוא עשה פה בארץ, הוא עשה כבר כל מה שהוא יכול, הוא אמר, אני רואה שזה לא עוזר מפה. אז אמר, טוב, אני הולך לעשות שם בלגן. בטח עכשיו הוא מדבר חזק מאוד עם כל הצדיקים, הוא אומר להם, כמו פה, כמו שהיה פועל, כל הפעולות שהוא עשה פה, כנראה הוא עושה שם עכשיו מפלגה, כינוסים, תביאו את המשיח, אי אפשר. הוא בא ומספר לצדיקים, אולי אתם לא יודעים מה הולך פה למטה. איזה צער, יהי רצון, שהקדוש ברוך הוא ירחם על כולנו וישלח לנו משיח צדקנו.